זה בית, ג' זה גמל גדול, בית א' זוהי דלת שפותחת את הכל א', ב', ג' ד', ה' הדס ובב זה ברת שפרחו לי בחולות זין ח' שתיהן ביחד זהו זר חוות צלות ה' ו' זין ח' ה' השש וזה השבע א', ב', ב' מציירים בגיר בצבע א', ב', ב' ויוצאות ממחול מחניים א', ב', אותיות 22 א', ב' פיין ילד טוב ירושלים וגם זה השש וזה השבע א' מצאים בגיר בצבע א' ויוצאות בכל מחניים א' אותיות 22 א' מה צריך לבוא עכשיו? איפה שין ואיפה תו? שין שלום ותו תודה ונגמרה העבודה שין שלום ותו תודה ונגמרה העבודה דש לכל המשפחה ויש לך לגב בצבע א' ב' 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 ב'